ליברמן רוצה שלום. המיקרופון עובד? שלום לכם. אני שמח להיות כאן. הסיפור שלי מתחיל כשהגורל צחק עליי ונפטרתי באחד הניתוחים להסרת הבנים מהכליות. רבים כמוני עוברים את הניתוח הראשון בהצלחה. עדפתי בסיבוב הראשון את הפלישה של הרפואה המודרנית אל תוך קרביי, אז הזירה הריעה לי כשניצחתי בנקודות את הסיבוב השני של קרב האגרוף, למרות שצבא של דוקטורים, פלוגות של אחיות וגדודי סניטרים נלחמו בי באומץ רב. זרקתי אותם החוצה מעבר לחבלים. אני חושב שזה היה ניתוח הרביעי או החמישי שהביא לי את הנוקאוט והוריד אותי לתוך האדמה המחבלת. אני עומד כרגע מולכן ומנסה להבין מה קרה לי. אז תעצרו אותי אם לא תבינו משהו. וכן, אפשר לאכול ולשתות ומותר לשאול אותי שאלות בכל רגע נתון. ניתן להפריע, להרים יד, לזרוק עליי את כוס הקפה הרותח. אפשר להזיז את הגבות במפגיע ורצו לזרוק הערות ביניים כי הסיפור שלי מתחיל במפגש איתכם. גבירותיי ורבותיי, נכבדיי, שרים, חברות כנסת, נקדנים וכרטיסניות. קהל נכבד, חשבתי שכתבתי את הדברים האלו רק בכדי לגעת בלינץ' שרה. שמה היה מורכב מהשמות של שתי הסבתות שלה. אחרי זמן מה הבנתי שלינץ' שרה לא תקרא את הדברים. היא לא הייתה בחורה סקרנית, מילים לא היו הצד החזק שלה. למרות שהיא ניסתה לכתוב שירה, אתם יודעים, כל רקדנית רוצה להיות גם משוררת, למרות שרוב המשוררות לא רוקדות, ויותר חשוב, לא מנסות לחולל כמו רקדניות. שאלה מצוינת. אז למי כתבתי את הדברים? תודה. השאלה הזאת מקרבת אותנו להנחה שאולי כתבתי את הדברים האלו לעצמי. רציתי לייצר משמעות ולעמידה לצד אבנית הרעילה שגדלה לי בפנות של הכליות. אולי. כרגע אני ממש לא בטוח. הזיכרונות מתעממים, אבל אתם, הישיבות בקהל הנכבד, אתם, גבירותיי ורבותיי, בזכותכן אני מספר בפעם הראשונה אולי ציפורי. לא נראה לי שתהיה עוד הזדמנות, כי המלאכיות מחכות לי בשערי המקום שאליו הולכות כל הנשמות, ואדון כל המעשים כבר שלח את פקידיה למעלה אל תחתיות הר סיני בכדי לנקות אותי מכל הלכלוך. בעצם, הלוואי שתימצא דרך לנקות בהמה כמון עם כל הבוץ שנדבק לפרסות הכבדות. עוד הערות? על מה אני מצטער? טוב, תכף תגלו.